את הסיפור של הבחור הזה? 669, צלשניק. אמא, את הלב שלה. Если ты не сумеешь убедить своего сына, то это сделаю я. מה אתה רוצה ממני? שתעמוד בהתחייבויות שלך, אייל. זה הבן, אייל. אין לך מושג עם מי יש לך עסק. האם קיימת או אינך מקיים מגע עם סוכן זר? גורדין, מיד.